יגאל בורוכובסקי, שלום, מה שלומך? שלומי טוב. טוב, תודה. התכנסנו היום כדי לדבר מעט על נושא חשוב מאוד, ועניינו חיסיון על כל הפרטים שנמסרים במסגרת הליך גישור. קודם כל, מכוח מה יש חיסיון בגישור? האם יש חיסיון בגישור? בואו לרגע נדבר בשפה לא משפטית. אחד מהיתרונות העיקריים של הליך הגישור הוא שתוצאתו היא אחת משתיים. מבחינה משפטית, או שתוצאתו בהסכם, הסכם שמקבל תוקף של פסק דין, חזק כמו פסק דין, למעשה אפילו חזק יותר מפסק דין רגיל, או שהוא כאילו לא התקיים מעולם, כאילו לא היה. כל מה שנאמר בתוך החדר, אסור להקליט את הישיבה, אסור לתעד את הישיבה, אסור להגיש מסמכים שנערכו או הוגשו במסגרת הישיבה, אסור לבוא לבית המשפט ולהגיד, קיבלתי רעיונות בגישור, הבנתי שככה וככה, היה לי מקרה שצד בתביעה ייצוגית, אמר במסגרת הגישור, הבנתי שיש לי עוד עילת תביעה, ולכן אני מבקש לתקן את עילת התביעה, עילתו, הבקשה נדחתה והוא נפסק לנגדו הוצאות. אסור כלום. לאסור הזה אנחנו קוראים חיסיון. חיסיונות יש מכל מיני סוגים, אני לא רוצה להיכנס ככה לטכניקה. מספיק אם נגיד שחיסיון הגישורי הוא חיסיון ברף הגבוה ביותר. הגישור הוא קופסה סגורה, קפסולה, ואסור להוציא ממנה כלום חוץ מהסכם גישור. חתום. אז זה חיסיון בגישור. אני רוצה שנדבר מעט על פסק דין מאוד מפורסם, שכולם מכירים אותו, קונדיטוריית עיני. פסק דין שבמסגרתו אתה ודאי מכיר אותו, בנק רצה לגבות מספר מיליוני שקלים מהקונדיטוריה, והבנק ביקש להשתמש במסמכים שהוגשו להליך הגישור במסגרת ההליך המשפטי. מה אמר בית המשפט? איך זה הגיע לבית המשפט העליון? אז קודם כל אמרנו לפני רגע, מסמכים שהוחלפו במסגרת גישור אסור להגיש. זה כתוב במפורש, גם בתקנות, וגם בית המשפט לא התיר להגישם. שימי לב שזה לא טריוויאלי. אני רק אתחיל מזה שאולי הייתי צריכה לומר שבית המשפט המחוזי נתן לבנק את המסמכים. זה מה שאני אומר, זה לא טריוויאלי. לרגע, נניח שאת השופטת. מצד אחד יש לך מסמכים, מה שהופך את השאלה למעניינת, שהם מסמכים מאוד חשובים, ששופכים אור. אתה השופט רוצה לדעת מה האמת, ולפעמים אנחנו אומרים, רגע, זה הכי חשוב בבית המשפט, נכון? לדעת מה האמת. אז איך יכול להיות שבית המשפט יגיד, לא, אני מתעלם מהמסמכים האלה, ואולי אני אגיע לתוצאה שגויה בגלל זה. עד כדי כך חשוב שמצדיק את העיוות הזה. אנחנו אומרים שמה שעד כדי כך חשוב הוא מוסד הגישור. מכיוון שאם גילוי האמת יהיה הערך העליון והיחיד, אז אני לא אוכל כמגשר להגיד לצדדים, תשמעו, כל מה שנאמר כאן חסוי, אסור, לא יוצא שום דבר מהחדר הזה. ואז הם לא יהיו פתוחים בחדר. אם הם לא יהיו פתוחים ולא ידברו בפתיחות, הסיכוי שלהם להגיע להסכמה הוא הרבה הרבה יותר נמוך. ולכן חשוב לנו אפילו יותר לאפשר לצדדים לנסות להגיע להסכמה בינם לבין עצמם, אפילו מאשר אינטרס כל כך חשוב כמו חקר האמת בבית המשפט. אז למה בכל זאת בית המשפט המחוזי כן הסכים לתת לבנק את המסמכים? אמרנו למה. עומד מהצד השני משהו מז'ורי, כן? חקר האמת. ואפשר לנסות ולעקוף את חיסיון הגישור ולהגיד, רגע, מגיעים לי המסמכים האלה כבקשה נפרדת של גילוי מסמכים, אני זכאי להם. אז ההתלבטות מובנת, אבל בסוף, וזה מה שאמר בית המשפט העליון, בסוף אם אתה רוצה להגן על מוסד הגישור, כן, בסוף אם אתה רוצה להגן על מוסד הגישור, אתה חייב לוודא שאתה עומד מאחורי החיסיון המשמעותי שכתוב בחוק, וזה לא חל רק על מסמכים. שימי לב, עברנו... מה באמת חל חיסיון בגישור? אז הנה, עברנו על שתי דוגמאות. דוגמה אחת הייתה, יש לי רעיון חדש לתביעה שלמדתי במסגרת הגישור, ניהלנו שיחה פתוחה, ומהשיחה הפתוחה הבנתי שיכול לתבוע אותו גם על עוד משהו. בבית משפט אומר אסור, לפחות בתביעה ייצוגית. תיארת עכשיו פסק דין שנגע במסמכים שהוחלפו במסגרת הגישור. הקלטות. נניח שבמסגרת הגישור הקלטתי, ותראי כמה זה אכזרי. הקלטתי מישהו אומר, כן, אני יודע שאני חייב לך את הכסף. ובבית המשפט הוא הולך ואומר, מה פתאום, לא חייב לך כלום. מותר להגיש את ההקלטה? לשיטתך לא? לשיטתו של בית המשפט ושיטתו של החוק. אבל... אהרון ברק התבטא בדיוק בעניין הזה, באופן שאותי לפחות מאוד הפתיע, והוא אמר שאנחנו לא יכולים להגיד שהאמת היא חזות הכל, שגם אם יחרב העולם, אנחנו נאמר רק את האמת. בהתייחסות לזה, הוא אמר את זה.
תראי, אמת היא ערך מאוד חשוב בבית המשפט, אבל הוא לא הערך היחיד. אם היינו אומרים, את יודעת, פרופסור ברלין אמר שמי שיש לו רק ערך אחד, הוא כל כך טהור בערך הזה, יש לו שם, קוראים לו פנאט. אתה יכול להיות פנאט אפילו עם ערך ראוי מאוד, כמו ערך גילוי האמת. בואו נניח שאנחנו היינו מייצרים כללים שלפיהם ערך גילוי האמת הוא העיקר. הבחור מהדוגמה הקודמת, זה שאמר, כן, אני יודע שאני חייב לך את הכסף, הוא היה מכיר את הכללים האלה. אז הוא היה יודע שאפשר להקליט אותו, והוא היה יודע שערך גילוי האמת, ואם הוא שקרן ורוצה לשקר בבית המשפט, הוא פשוט לא היה אומר את זה בגישור. אז מה היה יוצא לנו מזה? לא היינו באמת מגלים יותר אמת בבית משפט, היינו מגלים פחות אמת בחדר הגישור. אז דוגמה נוספת, ההקלטה. אני רוצה לתת עוד דוגמה. שנדונה בערכאות נמוכות, היא עדיין לא עלתה לבית המשפט העליון, האם מותר להעיד את המגשר? מה את אומרת? נניח שאת בבית המשפט, בית המשפט מכבד את זה, שבמסגרת הסכם הגישור שנחתם, יש סעיף ספציפי שאומר שלא ניתן להעיד את המגשר, לא כתוב בהסכם הגישור, אבל זה מכלל מעצם חיסיון הגישור, אבל אני רוצה להקשות. נניח שיש לנו מחלוקת לעניין פרשנות ההסכם. והיה מישהו שהיה שם וכתב את ההסכם. הרי בכל מקום אחר, נניח שאני ואת כותבים הסכם, בית המשפט היה מרשה להעיד את כל מי שכתב את ההסכם כדי לעקוב אחר לדעת. אני רוצה לדייק למען כולנו. אתה מתכוון מצב שבו הגענו בשעה טובה להסכם, המגשר ערך הסכם גישור, הצדדים חתמו עליו. הצדדים חתמו עליו, וכרגע יש מחלוקת לגבי הפרשנות של הסכם הגישור. נכון, מי כמו המגשר יודע למה הצדדים התכוונו, הרי הוא ישב איתם ביחד בנפרד, הוא ערך את ההסכם, העדות שלו מאוד רלוונטית, אפשר להעיד אותו. בית המשפט אומר כרגע, אי אפשר להעיד את המגשר. בית המשפט אומר כל מיני דברים, תכף אני אזכור את זה, אבל אם נגיד שכן, אנחנו מבינים למה. כי זה שוב יתרום לחקר האמת. באמת שהמגשר יודע דברים שאף אחד אחר בעולם לא יודע, והוא גם אובייקטיבי. נורא נוח לבית המשפט להגיד, אוקיי, הוא אומר, אני סומך עליו, כי הוא באמת היה בחדר והוא לא מאף צד. ומהצד השני, כאשר אפשר להעיד את המגשר, זה סיכון שהופך את השיחה עם המגשר לשיחה מסוכנת. אז אי אפשר לספר לו הכל, כי מי יודע, אולי הוא יעיד אחר כך. ושוב, פגענו בעולם הגישור, ולא הרווחנו את חקר האמת, לא הרווחנו למה, כי לא יגידו למגשר את האמת. גם כשהוא יעיד, הוא לא ידע להעיד את האמת, אז בסוף, כשבית המשפט, באותם מקרים... מגשר צריך להעיד מה הוא התכוון כשהוא כתב את פסק הדין שלו. אבל הוא לא כותב פסק דין, הוא משקף את הסכמת הצדדים, ולכן מה הוא התכוון זה לא מעניין, מה הוא הבין שהצדדים התכוונו, זה מעניין, ומה הוא הבין שהצדדים התכוונו, זה אמור לעלות מההסכם, ולא מעדות של המגשר. אבל אני אקשה עוד יותר, במקרה מסוים, שני הצדדים הסכימו שהמגשר יעיד. יש כל מיני סוגים של חסיונות, אנחנו עמדנו על זה בתחילת הדברים. אחד מהחסיונות החזקים ביותר, לדוגמה, הוא חיסיון עורך דין לקוח, הוא מאוד מוכר, נכון? אבל החיסיון שייך ללקוח. אם הלקוח מוותר על החיסיון, אפשר להעיד את עורך הדין, אין לעורך הדין זכות מוקנית להגיד, לא, אני לא מוכן. אם הלקוח מוכן, בסדר, זה שלו. אז שני הצדדים הסכימו שהמגשר יעיד. ונטען, שלמגשר כמו לעורך דין אין זכות מוקנית לסודיות. ועל זה אמר בית המשפט, זה לא עניין של המגשר, זה גם לא עניין של צדדים, זה עניין של מוסד הגישור. אם אפשר יהיה להעיד את המגשר, בהסכמת הצדדים, בסדר, אפשר יהיה להעיד, שוב יש סיכון, הצד אחד יזמין, ואם הצד השני מסרב, אז מזה יסיקו משמעויות, יגידו, אוקיי, יש לך מה להסתיר, בגלל זה אתה מסרב, אז אולי לא יסרב בגלל זה, ושוב, השיח עם המגשר יהיה נכה, ואנחנו פוגעים במוסד הגישור. במקרה האחרון, מהצד שלי, הפעם אני מעורב, מתקיים הליך גישור, הוא מאוד ככה אמוציונלי, ומגיעים לרגע האחרון וצד חייב לרוץ, ואני מניסיוני יודע שאם צדים לא חותמים, גם אם הם השתכנעו לאיזה רבע שעה שהצד השני יש ממה שהוא אומר איזושהי אמת, הם הולכים לישון, מדברים עם האישה, קמים בבוקר, מחליטים שהם צודקים לגמרי. צודקים לגמרי, ברור, זה מה שהם חשבו בבוקר לפני. ולכן חשוב לי מאוד, אם יש רגע של חסד, שהצדדים מסכימים, שכבר נסיים את האירוע.
אבל אין זמן לערוך הסכם מסודר, אז אני רושם בראשי פרקים את עיקרי הדברים. הסכם עקרונות. כן, מוותרים על טענות, בכפוף לתשלום זה וזה וזה, שאר הצ'קים ייפרו כסדרם, בכתב ידי, שני הצדדים חותמים, סעיף מספר 4 היה שאני אערוך הסכם תוך כמה ימים, והסכם ככה מפורט על בסיס העקרונות האלה, והצדדים נחתמו ואותו נגיש לבית המשפט. בכמה ימים האלה מתגלית מחלוקת. המחלוקת היא, האם כאשר נקבנו בסכום המוסכם, נניח 1,000,000 שקל, האם שני הצדדים סברו או הציגו אחד בפני השני ששולם כבר 500,000 שקל, או ששולם יותר מזה, 700,000 שקל. קיזוז. כן, וצד אומר, רגע, כשאני הסכמתי לשלם עוד 1,000,000 שקל, אני שמחתי עליך ששולם הסכום הזה. עכשיו שאני מגלה ששולם כבר יותר מזה, צריך להוריד את זה מהמילים. והצד השני אומר, הנה, תסתכל במה שיגן ערך. איפה זה כתוב? ה-700, ה-500, לא כתוב כלום, כתוב חייב שלם 1,000,000 שקל, זה מה שכתוב. הצד מבקש להעיד אותי. ורגע, מי יודע איך חישבנו את 1,000,000? הרי לא כתוב איך חישבו, כתוב רק 1,000,000. תחתונה, כן. יגאל יודע, תעיד בבקשה. בית המשפט מסרב להסכים לעדותי, לא נדרשה אפילו תגובתי, בדיוק מאותם טעמים. מכיוון שאם נכניס את בית המשפט לתוך חדר הגישור, זה צלם בהיכל, אז מאותו רגע אין גישור. יש משהו אחר אולי, אבל אין גישור. איך בכל זאת ניתן, בעצם מה שאתה מציג פה זה מושג חיסיון מאוד מאוד דרמטי לגישור, ונשאלת השאלה, עדיין יש קצוות שהם לא סגורים. למשל, באחד מפסקי הדין עלתה סוגיה, מה דינם של מסמכים שהוחלפו לאחר הגישור. הסתיים הגישור. הצדדים הגיעו לא הצליחו להגיע להסכמה. כל אחד הלך לדרכו. והיו מסמכים נוספים שצד אחד טען, הייתה טענה עובדתית. אחד טען זה כבר היה בתוך הליך הגישור. האחר אמר, מה פתאום? זה לא היה במסגרת הליך הגישור, אני אחר כך העברתי לך אותם, מה אתה מדבר? עכשיו תראה איזה יופי. דווקא החיסיון המוחלט של הגישור פגע בדבר הזה, כי למעשה המגשר לא יכול היה לומר, האם המסמכים האלה כן היו או לא היו. איך אתה היית פועל במקרה כזה? אני לא מכיר את המקרה, מה נפסק? זה עדיין לא הגיע לערכאה העליונה. אבל כרגע בערכאה נפסק שלא יוצגו המסמכים. אלא אם כן תהיה הוכחה חד משמעית שזה פעם ראשונה. כי העובדה שמסמכים יוצגו בגישור לא מבטיחה שהם לא יוצגו אף פעם בתהליך. זה לא מטענת הגנה. once הצגתי את זה בגישור, זהו אבוד, אני לא מצג את זה אף פעם. לדוגמה, אם יש הסכם הלוואה, והמגשר ביקש לראות אותו והראיתי לו, אז בבית המשפט, אסור לבית המשפט לבקש לראות אותו. ברור שמותר לו. פשוט אסור להסתמך על העובדה שזה הוצג או לא הוצג במסגרת הסכם הגישור, כשאתה מגיע לעשות בקשה לגילוי מסמכים או לעיון במסמכים. ולכן... זה חשוב איך מנמקים? לפרקטיקה. לכן השאלה באמת איזה סוג של מסמכים ועל מה מדובר. אם מדובר על טיוטאות שהוחלפו במסגרת משא ומתן לפשרה, סוגיה אחת, אם מדובר בראיות שנחשפו באופן סודי לעיני המגשר, והצד השני עשה בזה שימוע סיפור אחר, ואם מדובר במסמכי היסוד של הסכסוך, שממילא צריך להגיש בבית המשפט, אז זה נחמד שהציגו את זה קצת מוקדם יותר במסגרת הליך גישור, זה לא מונע את האפשרות לגלות מסמכים בהמשך. אז תורי להקשות עליך. אז בואו באמת ניתן תשובות. אם מדובר לא במסמכי יסוד, כתב תביעה וכתב הגנה מיותר לומר למי שצופה בנו שזה חלק מהעניין. אבל אם לא מדובר במסמכי יסוד, המסמכים האלה הוצגו בהליך הגישור. מה זאת אומרת באופן חסוי? הליך הגישור הוא חסוי, מסמכים הוצגו, יש מסמכים שהוצגו לגישור. שוב, אני מרגיש לא הייתי ברור, אז אני רוצה שיהיה ברור. מסמכים, יש כל מיני סוגים, אנחנו מדברים על ראיות בהליך, כן? לא על כתבי בדין, לא על טיוטאות לקראת הסכם גישור, על ראיות בהליך. נניח, מבקרים אם מישהו חייב או לא, ומציגים צ'קים, בסדר? בבית המשפט מותר לך לבקש, לחייב את הצד השני, לגלות את הצ'קים האלה, מותר לך לעשות את זה. אין בזה שום פסול. רק אסור לך להגיד, כי זה במסגרת הגישור. רק אסור לך להסתמך על מה שהוצג במסגרת הליך הגישור. ולכן הרבה מאוד פעמים, הוויכוח לא היום בעולם המשפטי, אני בדיוק סיימתי בוררות שזה היה עניינה. אנחנו משחקים בקלפים פתוחים. אנחנו מציגים בעולם המשפטי את כלל הראיות שלנו לפני החקירות, לפני הסיכומים, ודאי לפני פסק הדין.
הוויכוחים בהליך הגישור, רגע, את זה עוד לא גילית, או אסור לך לראות, והמגשר אומר, רגע, אבל אני רוצה לעזור לכם להתקדם, אז תראו כרגע, אחר כך תתווכחו בבית המשפט אם חייבים להראות או לא חייבים להראות, הוויכוח, הזכויות שלכם האלה שמורות. אבל מסמך שחייבים להראות ממילא בבית המשפט, זה לא איזה מין טריק, ככה, טריק פטנט, קונץ פטנט, שאני אשלוף אותו במסגרת הגישור מהר, ואז אני לנצח אי אפשר לשמש בו, לא? מה פתאום? אפשר להגיש בקשה לגלות אותו, אם בית המשפט ישתכנע שזה עומד בכללים בדין שמחייבים גילוי בלי קשר להליך הגישור, הוא יחייב גילוי. והשאלה נוספת היא, מה בכל זאת ניתן לעשות אם צד כן מצרף מסמכים שהם היו חסויים, שהוסכם שהם חסויים במסגרת הליך הגישור, והתנאי להצגתם בהליך הגישור הייתה שהם חסויים. יש לי שתי הצעות מעשיות. אחת, להתנגד כמובן לצירוף המסמכים, לטעון שזה שימוש לרעה בהליכי בית משפט ובהליך הגישור ולבקש הוצאות. וההצעה המעשית השנייה, כאשר יש הליך כזה, לצרף את לשכת עורכי הדין או את ארגון המגשרים או לעתור לצירופה כידיד בית המשפט, על מנת שנכתוב יחד, נכתוב יחד את ההלכות בהקשר הזה בישראל, כי הם רק בתחילת דרכם. אני רוצה ברשותך להעלות סוגיה נוספת שמציקה לי כיושב ראש הפורום הארצי לאישור סכסוכים בלשכת עורכי הדין וכיושב ראש ארגון מגשרי ישראל. חיסיון, דיור, בעצם אין ויכוח היום, אין ויכוח אמיתי. אבל חיסיון דה פקטו, הרבה פעמים שופט נורא מסוקרן לדעת. תגידו, מה היה בגישור? מי הכשיל אותו? הייתה איזו שופטת שאמרה באופן קורט, רק שתדעו, אני שולח אתכם למגשר הזה והזה, והוא יגיד לי באשמת מי הגישור נכשל. קודם כל זה היום ונורא בעיניי, וזה ממש השתדלתי כמיטב יכולתי ללא הצלחה לשכנע את עורך הדין, מבקש לצרף אותנו וכידידי בית המשפט, והייתי אומר לשופטת שזה היום ונורא בעיניי ולערכת הערעור שלה. אבל מה קורה אם בית המשפט שואל? מה היה בהליך הגישור? לא, מה, הוא בדרך כלל פחות מתעניין במה היה, הוא מתעניין במה הציע המגשר, ומי הסכים ומי לא הסכים. מי שעושה הרבה ליטיגציה, השופטים שואלים בדרך כלל, ויש לכם משהו מעניין לספר לנו מהליך הגישור? בדיוק, מנסים ככה, הם יודעים שזה חסוי, מצד אחד, מצד שני הם רוצים לסייע לצדדים לגמור את התיק, ולפעמים מכיסם הרם, מה שהיה כמעט נסגר בהליך הגישור, אפשר להשתמש בסמכות כדי לעזור לצדדים לעשות את העוד גרוש ללירה. אז אני, כמובן, עם שני הצדדים מסכימים אין בעיה בכלל, כן. הבעיה היא מה קורה אם צד אחד אומר, בהליך הגישור אמרת ככה וככה, ועכשיו אתה אומר אחרת. חשוב לי להגיד כאן לשופטים, לציבור השופטים שצופים בנו. צד שעושה את זה, קיבל את האזהרה בחדר הגישור. הוא עושה משהו שהוא יודע שאסור לו לעשות. הוא או עורך דינו או גם וגם. שאר הדברים שהוא אומר, גם קחו עם קורטוב של מלח. גם שם הוא קיבל אזהרה שהוא חייב להגיד את האמת, ורק את האמת. יכול להיות שהוא שואל האזהרה הזאת, ויכול להיות שלא. אבל הצדדים חייבים לדעת שאתם בבית המשפט מכבדים את חיסיון הגישור, ולא מאפשרים לצדדים להגן פינות לטובתם כשהם רוצים. הם חייבים לדעת, זה לא משתלם. יגאל בורסקובסקי, תודה רבה. תודה לך. היה נעים כרגיל.